לאט לאט, בלי להשתולל, בלי להקפיד גלגל. נחליט פעם אחרי. לעלות על האבן מאשר שיש לגזור אותך מהצד. כן, אבל לא חושב שאתה בצד. כשיש מספיק כבר, כן. אבל לא רואים את האבן. לא נגיע לאבן. חייב לפריע פה. היה מסעית מצאת אחורה. היית צריך כזה היום. רואים את זה למעלה. תשמע, הוא אומר לא, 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 לא. מצד אחד, לא מוכן להביר. הוא מסביר כל בליטה וכל פליטה. נכון? אמור להביר, אתה נוסע חלק. זה גם מה שנכפנים של הסמי גרוגות הן אחר. כל אוטו בנוי אחר, בטור. הוא לא רואה את זה. יש לה זרועות? הוא נגע כל הזמן בקרקע הגלגלים?